מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים בארי פוטר, קדימה, היה לו את הבוס הזה שם, לא יודע מי זה, סוג של בוס כזה. מה על זרם החזיר הזה? לא מבין, לא מבין מה יש לחזיר הזה שם. היה את הבוס הזה ועד שזהו ממש קשה, רצח, אבל הזמן עכשיו צריך לצאת מפה. הגענו לעץ הזה, זה מישהו אחר. פעם שעברה איזה סבא זקן, זאת איזה גברת נראה לי משהו כזה, לא יודע. בואו נלך לפה בקיצור, צריך להיכנס לחרט הזה, יש פה משהו? כלום, שום דבר, טוב, שיהיה, אופה, אה? כנס. צריך, מה צריך לעשות? שכחתי. שיחקתי היום ושכחתי מה לעשות. הוא שלח אותי לאיזה משימה, זה הפרופסור, הפרופסור הזה. חזרתי, מה חשבת? שיקרה לי משהו? נו, דבר. טוב לראות אותך, סוף. כן, תאמין לי. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? כן. כן, נו, בטח, מה? דבר. I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. מי? זה בטח מי שהיה שם בזה? הנה, הבחורה הזאת, הפסל הזה זה של הבחורה הזאת, כביכול. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. היה לי קשה הדבר שלכם, מה זה? בוס גדול היה שם. בוס קשה וגם חידות מעצבנות. בוס קשה וגם חידות מעצבנות. That you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. כמה יש ככה לחלונות פה עוד? Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. טוב, פרופסור. יש את זאת 1, 2, 3, 4. אז יהיה עוד אחד כזה. אחרון. אוקיי, יופי. יהיה עוד חרטה כזה עם כל החידות וכל הדברים האלה, אחרון בשביל הבחור שיהיה פה, אתה מבין? טוב מאוד, יאללה, עוד אחד, לא נורא. עוד אחד זה סבבה, דבר. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well. And we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. טוב. אין בעיה, תודה רבה. הוא אמר שידבר איתי יותר מאוחר, לחכות, להמשיך לעשות כל הפעולות, ללמוד קסמים, ללמוד דברים, לעזור לכולם, ואחר כך... אופה, שלג יורד? זה משחק מגניב, אין מה להגיד. זה באמת משחק קטלני רצח. זה באמת משחק מגניב, אין מה להגיד. יש פה קצת חרט, יש פה קצת פקות כאלה שמנסים להכשיל אותך דברים, כל החידות האלה, מאפנות, אבל זה לא כמו ב... איך קוראים לו? כמו בלב אטומי, זה בכלל מטורף שם. טוב, קדימה. Yes. מה יש? טוב, בוא נלך למפה. איפה החדר שלי? דבר ראשון, בוא נקפוץ לחדר, נכין שיקויים למה, נראה לי, גמור לי את כל השיקויים זה. כל השיקויים גמר לי, לפה, לא לפה, לפה. לפה, נצטרך לראות איזה משימות יש, מה יש, מי נגד מי? נאטי טולד מי אבאוט יור רונין ויד דה פוצ'רס. ארבע שיקויים. יש לי נאטי טולד מי אבאוט יור רונין ויד דה פוצ'רס. אני חושב שכמה מהם שאני קוברת יש לי לעשות עם אתכם. לפגוש אותה, אוקיי. מי עוד רוצה שאני אפגוש אותו? חכה שנייה, ביג, בחיית איזה, מה אתה זה עכשיו? אתה רואה שאני עסוק, אתה רואה שאני מתעסק פה, מתרוצץ מפה לשם, משם לפה, אתה רואה, מה אני אסגר איתך? איפה הדבר הזה שקניתי? קניתי אבל אחד כזה, איפה הוא? איפה זה?
I have been asked to teach you the exploding charm, Bombarda. Once you have completed the tasks I've set forth, speak to me after class. טוב. טוב, גבירתי. טוב, גבירתי. אין בעיה, גבירתי. היית? איפה הדבר הזה? פה. זה אני אקח. אני אכיל את החבר'ה פה, אני אקח מהם את הדברים. אם אני כבר פה, בואו חבר'ה, איפה כולם? לפה, לפה, לפה. יאללה, הנה היפוגריף, היפוגריף. היפוגריף, לנקות. זה, לנקות. טוב מאוד, היפוגריף מבסוט. כל החבר'ה, בוא אתה גם. לפה. קדימה, קדימה, לנקות כולם. כולם לנקות, כולם להתנקות, כולם, גם אתה, גם אתה. מה אתה מסתכל? גם אתה. להתנקות מהר כולם. איפה עוד חבר'ה? זה מי? גם אתה. לאכול, קדימה. קדימה. לאכול. בוא גם אתה. לאכול. זה אני אקח. זה אני אקח. זה אני אקח. זה אכל, זה אכל. מי עוד לא אכל? ככה אתה תאכל. היפוגריף בו, היפוגריף. אל תאכל מהדבר הזה. הנה, הבאתי לך אוכל. תראו, אוכל דשא, כל מיני שטויות, אוכל מהרצפה. אוי, מה אתה עושה עם ההיפוגריף? כך. אלה הכי חמודים. הם באים אליך, אתה רואה? לא אגרסיביים, לא כלום. עשו את זה מגניב, תראה, כל אחד יושב באיזה חלקה שלו וזה, מה שקטלני עשו את זה, כל האווירה פה קטלנית רצה. טוב, זה, R2, R1. מי לא אכל? מה זה זה? הנה, יש לי פה טוקי. אופה, צריך לשחרר את הבחוצ'יק פה. צריך לשחרר את הבחוצ'יק פה. לא, כולם אכלו, כולם שתו, איך אני יודע? איך אני יודע שכולם אכלו וכולם שתו? צריך להיות עליהם לבבות כאלה. למה אין לבבות? בקיצור, יש לי פה עוד מלא משימות לעשות. בקיצור, יש לי פה עוד מלא משימות. כל אלה, זה טונה. כל אלה משימות משניות, כל אלה משימות שניות. זה משימות של כל הקסמים, וזה אנשים שאני צריך לעזור להם פשוט פה במפה ודברים כאלה. נלך למשימה העיקרית קודם כל, אחר כך כבר נלך נעשה את המשימות הפשוטות כביכול. לא שקשורות לשום דבר. לאן? או, פה לא הייתי. תביא אותי לכאן. תביא אותי לכאן, ואז עם ההיפוגריף צ'יק צ'יק אפשר לבוא לצד השני, זה לא בעיה. ברגע שיש לך היפוגריף, אתה יכול לטוס איתו והכל סבבה. תעשה פה סריקה. זה אני אקח, זה אני אקח. מי זה? חוץ מזה, מה צריך עוד? אני רציתי את הדבר הזה, זה מה שיש לי פה, הנה, זה הדבר הזה, זה קטלני רצח. צריך לקנות לדבר הזה את הזרעים האלה, ואז אתה יכול להכין כאלה. זה דווקא מגניב, רצח. יאללה, היפוגריף. איפה, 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 איפה? למעלה, למעלה, למעלה. זה מה זה הארמון הזה? יהיה פה קטלה? או לא הייתי בטוח, או שכן הייתי. לא נראה לי, אני לא זוכר את המקום הזה. צריך להגיע לפה, פה בטוח לא הייתי במיליון אחוז. זה מה זה הדבר הזה? לא יודע. ההיפוגריף קטלני רצח, תראה איזה יופי. הוא גם יותר, הוא יותר נוח, הוא טס יותר סבבה מהמטטי המאפן הזה. זהו, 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 תירגע, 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 תירגע. נו, מה קורה? Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. איך? Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and... Did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? לתפוס אותי? מה אני עשיתי? אני פושע? Coming for you in the three broomsticks after the troll attack. It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough.
But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? Well, I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making. צריך להוריד לו את הכובע. Of innocent creatures. צריך להוריד לו את הכובע, אין שמש עכשיו בחוץ. The poacher spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. טוב, בסדר, מה את לחוצה? אני לא אספר אף אחד. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something. כמה היא חופרת, אוף, יאללה, נו, בואי נחפש את הדברים שלה. What if I gave her that idea? לפעמים הם סתם תתחיל לדבר כל מיני סיפורים ולהמציא כל מיני שטויות. תביא את מה אתה צריך לחפש משהו, בואי נחפש. מה את חופרת לי פה עכשיו שעה? אם אתה רואה את הזה שלי, תספר לו, כן תספר לו, מה את רוצה? בוא נלך לחפש את הבעיה שלך, אני אעזור לך, וזהו, היא חופרת שש שעות, מה נסגר? מי זה? ללכת בזהירות, אסור לתקוף אותו? הוא לא אגרסיבי, אבל אם אני עושה ככה, אין עליהם... An entire castle to Rome, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here. Idioti. Idioti mashu. Idioti. Lechit dabrito. Lechit dabrito. Lechit dabrito. For your sake, that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers. Idioti. Idioti, ani lo kashur. Lechi. לכי, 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 אני מאחוריך, מה את פחדת? He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind. היא הביא אותי למקום הזה, היא רוצה שאני אעזור לה, והיא בכלל לא מדברת. אני צריך לשכנע אותו שאנחנו באים לפה בזה. לא לעשות בלגן, חכי שנייה, חכי שנייה. I'm not sure why. איפה אתה? Perhaps that's why the centaurs are suspicious. או, אי אפשר לקחת גם דברים, איזה בסה. איך אני יוצא מהאגם הזה עכשיו? יש שם מלא דברים לקחת, יש שם מלא דברים לאסוף, יש שם מלא תיקים, מלא דברים. היא לא רוצה לתת לי ללכת, טוב? פטריות, טוב. בטח יהיה פה עכבישים רוב הסיכויים, זה נראה כזה מקום של עכבישים. הנה, בבקשה. I've seen a dogbog behave that violently. Been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. לא ראיתי מה קרה שם. It's like there's something in the water. יש משהו במים שעושה את החיות אגרסיביות? יכול להיות, למה לא? אבל המים נראים צלולים ונקיים. לא נראה לי שיש מישהו פה ששם איזה משהו בתוך המים. Odd. What is it? Not entirely sure. But look around. לא את זה, תיקה. Perhaps we can find out why. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Revelio. רגע, קודם כל לקחת את הדברים האלה. קודם כל לקחת את הדברים האלה. זה יותר חשוב. אם באתי לפה תיקים וזה, כל הדברים... אופה, מרי, מה ככה אתה שותה? מה זה, בירות? לא, אל תתמסת לי פה עכשיו. אל תתמסת לי פה באמצע משימה, אש. עדיין מה שמישהו פה מספסימה. הם הורגים בעלי חיים בקיצור. הורגים בעלי חיים ושמים אותם פה, עושים עם נו. הורגים את הבעלי חיים ומורידים להם את האור בקיצור ואז מוכרים את זה. כלבים האלה, אתה מבין מה זה? איזה אנשים, איזה אנשים. זה מה זה החגורה הגדולה הזאת? חגורה גדולה? אז זאת חגורה גדולה? אוי ובוי, יש פה איזה מפלצת גדולה נראה לי. פופי, יש פה מפלצת גדולה, נראה לי צריך להתחפף פה. לא, לא, יש מפלצת גדולה פה, צריך להתחפף, אני אומר. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but
carefully. הם מצאו גובלין, אקו של גובלינים, ומה יש עוד לחפש? זה גובלינים, אחי, מה? מה יש לחפש פה? מה יש עוד לחפש? בואי. זה גובלינים, עושים בלגן פה. Look, down there. שם למטה. Definitely poachers. מה יש? No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. איזה אשליה? אני לא מבין מה זה הקסם אשליה הזה. צריך להגיע לשם. מה, צריך ללחם נגדם או לא צריך ללחם נגדם? לי אין בעיה ללחם נגדם. אין לי גם בעיה לעשות ככה בשקט. ההיפוגריף יש לי? אין לי היפוגריף. טוב, מה. טוב, בואי נרד. בואי נרד למטה. אני אעשה את הקסם הזה. איפה ההיעלמות שלי? זה. זהו. is very lucky they've got protection charms if you ask me. I don't know what they think I'll see around here. השאלה אם הם רואים אותי או לא רואים אותי, אתה מבין? זה כל הקטע פה. אני יכול ללכת לשם להתחבות בזה. Perhaps I shall scout around Felcroft for something to poach. אני יכול לעשות ככה ולנסות להתגנב לשם. השאלה לאן הוא הולך? איפה זאת החברה שלי? היא בכלל לא יורדת, אתה מבין? הנה. בואי לפה, יראה אותך עכשיו. שתי בריאה. טוב, זה בעייתי, הוא כל שנה מסתובב אחורה וקדימה, אחורה וקדימה. יופי, הצלחתי. הצלחתי בלי קרב. בלי לכם. אז אני אקח לכם את כל התיקים עכשיו. כל התיקים אני אקח. נו, כנס. רק שפה בפנים לא יהיה איזה מישהו עכשיו חזק. What in Merlin's name? Are those dragons? דרקונים איפה? לא, אל תגיד שאין שכל לכם נגד הדרקונים, זה יהיה סיוט, וואו. זה יהיה משהו מטורף. It's a dragon fighting ring. לא, מה את אומרת? This is Horntail Hall. זה אוי ואבוי. And the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizardkind. עושים קרבות, קרבות נגד דרקונים. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only two dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. אוקיי, בסדר. אסור שיראו אותי? אופה. צריך לסרוק פה את האזור בלי שיראו אותך. הבחור הזה רואה אותי או לא רואה אותי? מה אני אמור לעשות איתו? לא הבנתי. היא אמרה שאסור שיראו אותי. אם אני אלך ככה רחוק, הוא יראה אותי או לא? שקט. טוב מאוד. לאן הוא רוצה ללכת? לאן את רוצה ללכת? למטה? תראה כמה אנשים יש פה, טונה של אנשים. איך לא יראו אותי פה? נו באמת, זה מוגזם. I say, if every last wizard is run through with a blade, the violence is going to get me precise. זה נראה לי מוגזם קצת. Ramrock's stomach's being near Rookwood. Foul beast. Not much longer now. Soon our necks will be out from under wizarding boots. Wizard kind will pay for what they've done. Where?
אוקיי, סלחתי, אף אחד לא ראה אותי קדימה. טוב מאוד, טוב מאוד. טוב מאוד, נסלחתי, מצוין. תביא את זה. איפה את? בואי לפה כבר. כן, שמעתי. תראה מה הם עושים. אוי ואבוי, אל תדאג. הם נותנים, עושים בלגן לדרקון. כלבים, אני קשור אותו והכל. תראה איזה אנשים, זבל, אני צריך לקרוא. צריך לקרוא אותו. אני אומר לך, צריך לקרוא אותו. אם אין לי אופציה, אני עוד נכנס בהם עכשיו. לא, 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 נכנסים בהם. נגמרו המשחקים, זהו. פאפי. פאפי, נגמרו המשחקים. אנחנו הולכים להיכנס בהם עכשיו. אני עושה ככה. זהו, בואי. נגמר המשחקים פה עכשיו, באמת. אם הם מרביצים ככה לדרקונים ועושים פה כאלה דברים נוראיים, מבחינתי נגמר המשחק. ככה לקחת את הדרקון? טוב, טוב. עושה תפוח? אוכל בינתיים תפוח. הלאה, יש לי ביצי דרקון. זה. פה, רגע. יאללה, ברצי הדרקון. אם יהיה להארי פוטר דרקון, זה יהיה פשוט מציון, זה יותר טוב מההיפגוריף, וזה יהיה גם עוד יותר טוב מהמטאטה. צריך לעזור לדרקון. צריך לעזור לדרקון. צריך לעזור לדרקון, אני מקווה שהם הולכים... מה זה? אני מקווה מאוד שהם הולכים לעזור לדרקון. אני אקח לכם... אופה. אם הוא נותן לי כל כך הרבה שיקויים, אז יהיה פה קרב. תראה כמה שיקויים, 10 שיקויים יש לי. מה זה, יהיה עד כדי כך חזק? כאילו, מה עד כדי כך חזקים? מה יש פה? דרקונים. וזה, אוקיי. מישהו לא אותי. אחלה. אני מקווה שהיא תעזור לי. מה עשית? טוב מאוד. למה לי להיכנס בפנים מפה אני יכול לקרוא אותה? איך אני פה? למה אני לעשות בחוץ? למה אני לעשות בחוץ? אם מפה אני קורא אותה. לך תדע אולי אני אשלח אליכם נגד הדרקון. לך תדע אולי אני אשלח אליכם נגד הדרקון. רצינית, את רצינית. לביוסו, לביוסו, בראש של הפטיוסו. עלי. לא, לביוסו. לביוסו. כל כך הרבה חיים. מי זה זה? למה דווקא נאי? או... רגע, חבר'ה. איי, תעזרי לי. דבר ראשון. הופה. רגע, בזהירות. חיים. נקפיא אותו. זו.
הם חזקים רצח. הם חזקים פה, או, או, או. זה הכלב הזה. שקט, שקט. מה קרה? בום, טוב מאוד. מה קרה? רק לכלב הזה. טוב מאוד. היי? מי זה? איגול, איגול, טעות שלי, טעות שלי, טעות שלי. בואי לפה, היא יורה שם בלי סוף. בואי גם את, אהה, אהה. בואי לפה. זהו. We don't have time. We need to free her now before more show up. Akio. מה, לשחרר? שלא יתהפך עליו. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. תן לו. זהו חביבי. כן, מה חשבת? ביט. ממשיכים להרביס לו. הוא משוחרר וממשיכים לתת בו עם הזה. מה, הם מפגרים? ארי, מה אתה... הוא לא עושה כלום. ארי עומד מסתכל. בעיקרון שחררתי אותו, הוא לא צריך לעשות לי בלגן. אני צריך את המאסטר שלו עכשיו. אני צריך את המאסטר שלו כי אני שחררתי אותו. אתה מבין? הוא לא צריך לתקוף אותו. This way. מפה. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? הדרקון לא ידע שיש לו... He didn't exactly leave us a calling card. I don't know. מה, הם רוצים להחזיר את זה? Not the goblins and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. עזוב. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. למה שהיא תתקוף אותי? I shall see you back at the castle. למה שהיא תתקוף אותי? למה שהדרקון יתקוף אותי? אני שחררתי אותו. אני עשיתי לו טובה, שחררתי אותו. זה לא הגיוני שהוא פשוט יבוא ויתקוף אותי. זה לא נראה לי הגיוני. אני שחררתי אותו, אתה מבין? אני המאסטר שלו. מה יש עכשיו? משימות? משימות, אוקיי, צריך לעשות כל הדברים האלה נראה לי. כל הדברים האלה, כל הדברי צעד כביכול בשביל, או שצריך למשוך זמן בשביל זה. זה המשימה הייתה שתביא את הפיצוץ הזה. זה לעשות משימות בשביל לקבל את ההיפוך. זה הסריטה. וזה פה, לעמוד כאילו, תעמוד פה במקום. אוקיי. זה כל החבר'ה שדיברו איתי, אמרו לי תבוא תפגוש אותי פה, תפגוש אותי שם, תפגוש אותי פה, תפגוש אותי שם. אלה גם, זה לגנוב את הדברים האלה, זה משהו עם הכבישים, וזה גם איזה משהו. זהו בין עמד לפה, את זה נראה בהמשך, נעשה את כל ה...
המשימות המשניות האלה כביכול, ואז נעשה את הקסמים. את הקסם הזה נראה לי חייב לעשות אותו בשביל המשימה הבאה, אם אני לא יודע. נתראה, ויאללה ביי.